לא קרה לכם אי פעם שהייתם צריכים לבצע מטלה כלשהי, אבל לא היה לכם חשק. ובכן, לקויות במוטוריקה עדינה קיימות מילדים ועד מבוגרים, והן באות לידי ביטוי בכל תחומי החיים, מנגינה ועד כתיבת יד. והם לרוב מופנים לריפוי בעיסוק, שם הם עוברים לטיפול שעשו להתאפס כמשעמם ולא מניע, וכתוצאה מכך לא ירצו להשקיע או להתמיד בטיפול שלהם. לא עוד. המערכת שלי משלבת אביזרי ריפוי בעיסוק לשיפור המוטוריקה העדינה, יחד עם משחקי מחשב שיענחו את המטופל, יעניקו לו מטרה, הנאה ומשוב. אם הבעיה נובעת מחולשה של האצבעות, אז משחק לחיזוק האצבעות. ואם הבעיה נובעת מחוסר התנסות מוטורית או קואורדינציה בין האצבעות, אז משחק שישפר את אלו. כך לדוגמה, במערכת שלי קיים אביזר של כדור לחץ שלב חיישנים שיקלטו את לחץ האצבעות, ובהתאם משחק שמבוסס על הנתונים שהוא קולט. אני מאמין שהמערכת שלי תוכל לשפר את חוויית הטיפול של רבים ולהפוך אותה למשמעותית וחווייתית, ותוכל אף להתרחב לשיפור מיומנויות קוגניטיביות אחרות, מוטוריקה גסה ואף פיזיותרפיה.